ועז דף חובו, ואנחנו מתחילים בשורה השמינית מלמעלה. כשם שתרומה חזוק חזוקה לכהונו, כך מעשה ראשון חזוק חזוקה לכהונו. והחולק בבית דין... רגע, זה דבר ראשון שצריך לברר. למה המעשה ראשון זה ראייה לכהונה? דין הבא, והחולק בבית דין, כרגע הגמרא מבינה שהוא מקבל חלק על פי החלטת בית הדין, אינו חזוק כמובן, הגמרא תשאל אם בית דין זה לא חזוק איפה זה חזוק? דבר ראשון שאת הגמרא מעשה ראשון דלוי הוא עונה הגמרא כרב לוזו בן עזריו דתניא תרומן הכהן מעשה ראשון ללוי דברי רבי עקיבא רבי אלוזו בן עזריו אומר המעשה ראשון אף לכהן אז עדיין זה לא מספיק הגמרא שלתאימו דאמר רב לוזו בן עזריו שהמעשה ראשון אף לכהן אבל לכהן ולא ללוי מי אמר? אז עדיין מי אמר לך שהוא כהן? עונה הגמרא היא בתר דכנסינו עזרו כשהלווים לא רצו לעלות לארץ ישראל לפי רבל עוזר בן עזריו, עזרא כנס אותם, שעד היום אפשר היה לתת מייסר ראשון גם לכהן וגם ללב מפה והלאה רק לכהן. אבל עדיין הגמרא אומרת, זה לא ראייה גמורה שהוא כהן. דילמי יקרו ויעבו לם, למרות שהוא לוי. אומר אבחיס דה אוכה במעסקין לנק, כגון דה מוחזק לנק בעבו ידהי לכהן. יודעים שאבא שלו בוודאי כהן. ויצא עליו קול ונפק עלי קול לדא בן גרושה ובן חלוצה ואחר כך יש לנו ראייה שחלקו לילדי מעשר בבית הגרנות אז פה אני אומר ככה לוי דלאו לוי הוא כי אנחנו מכירים את אבא שלו מהי כלמי מה בן גרושה ובן חלוצה הוא? לא מבוהל למאן דאמר מעשר ראשון אסור לזרים שלא היו נותנים לו דלא אבו יאוולי כי הוא נחשב זר הוא חלל אלא אפילו למאן דאמר מעשר ראשון מותר לזרים מה נאמילה למספק לו שמותר לזרים לאכול מזה, אבל בתורת חלוקה ודאי שלא יאהב אליהם. לכן זה ראיה ברורה שהוא כהן. עכשיו, מה שאמרנו בביתה, והחולק בבית דין אינה חזקה. אז הגמרא מתפלאת, היא בבית דין לא אביך זוקן. איך אביך זוקן? אמר רב שישס, החולק, לא הכוונה שהוא קיבל חלק על פי בית דין, אלא כאן מדברים שהוא חילק ירושה. החולק תרומה בנכסי אביו עם אחיו בבית דין. זה אינה חזקה. למה? כי עדיין יכול להיות שאחיו הוא כויין והוא בן גרושו בן חלוצו אבל קיבל חלק בירושה זה גם מה שאת פשיטה מהו דתיה ממידיה הנח לאכילה? כמו שנתנו את החלק של אחיו נתנו לאחיו לאכול היי נמי לאכילה כל משמעות שלו, הנח לאכילה, והי לזיבונה. רבי יהודה אומר אין מעלי לכהונה על פי יד אחד ככה רבי יהודה אמר במשנה ת'נקמה מאמר שמעלין לכהונה על פי עד אחד, גם במקרה שאחד אומר אני כהן וחברי כהן, וגם הוא אומר אני כהן וחברי כהן, ולא חוששים לגומלין, מעלין לכהונה. רבי יהודה אמר אין מעלין לכהונה על פי עד אחד. רבי אליעזר אמר, אי מתי? בזמן שיש עליו עוררין, אבל בזמן שאין עליו עוררין, מעלין לכהונה על פי עד אחד. זה רב לזר. אחר כך רבי שמעון בגמליאל אומר מעלין לכהונה על פי עד אחד. אשר תמרא רב שמע בגמליאל, היינו רבי אליעזר, מה ההבדל ביניהם? וכי תימא ערער חד היא כביניים. היה בן אדם אחד שערער לפסול אותו. <laughs> ותגיד רבי אליעזר סבר ערער -ער, חד, זה כבר נקרא במוקרם שיש שלום ערור, ואל אחד לא נאמן. ורב שמע בגמליאל סבר ערע רק אם יש טרי, אבל אם אחד מערער כן נעלה על פי יד אחד. זאת אומרת, זה לא יכול להיות שרבשימה מגמינס עבר שגם במקום שיש ערעור גמור, נעלה לכהונה על פי יד אחד. אז כנראה שם נפקא מינא ביניהם שיש מערער אחד. שואלת על זה הגמרא, זה לא ייתכן, אמר רבי יוחנן, דברי הכל אין ערער ער, פחות משניים. אלא צריך להגיד ככה. אך במעסקינן דמוחזק לן בעבור ידעי דכהנו. בהתחלה ידענו שהוא כהן. אבא שלו כהן וגם הוא כהן. ונפק עלי כל אדי בן גרושה ובן חלוצהו, והחטיני. הורדנו אותו מהכהונה עד שיבדקו כדי לברר את הדבר. אז שמה זה מעלה לכהונה שלא ימשיך לשמש בכהונה עד שנברר. התחלנו לברר. ועתה עד אחד ואמר ידענה בי דכהנו הוא כשיר והחזרנו אותו, ואז כיני העלינו אותו בחזרה לכהונה. עכשיו, ואתו ביתרי ועמרי, שני עדים באו ואמרו, בין גרושהו ובין חלוצהו, והחטיני הורדנו אותו. ועכשיו עבדתי עד אחד ואמר ידע בידי כהנו. סיכום, מה יש לנו כאן? חזקה שהוא כהן, עד אחד שאמר שהוא כהן, שתי עדים שאמרו שלא, ועד חזרה שאומר שהוא כהן. אז מה? בכל העלמה הם מצרפים לעדות. העד הראשון שבא לפני השניים והעד שבא אחריהם הם יכולים להצטרף. אז מה, יש לנו כאן תרי ותרי וחזקה. כשיש לך תרי ותרי אתה הולך אחר החזקה וצריך להכשיר אותו. אז בעיקרון מצד עצם הדין לכל העלמה היינו מחזירים אותו לכהונה. אבל רבי אליעזר סובר לא נחזיר אותו. למה לא? ואחרא במכש לזילותא דבי דינקו מפלגת. ברגע שכבר הורדנו אותו פעמיים, אם נחזיר אותו עכשיו עוד פעם, זה זלזול בבית הדין. תענקא מסבא, הכוונה רבי אליעזר, כיוון כוונד דאחטינאי לא מסכין עליה. חיישינן לזילותא דבי דינא, זה מה שרב אליעזר אומר, רק במקום שאין עליו הרר, במקום שיש הרר, לא נחזיר על פי יד אחד. אפילו שהוא מצטרף עם עוד אחד לפניו והוא שניים. רב שמע מגמליאל סבא, מעלין לכהונה על פי יד אחד. ענן נחתינן לי וענן מסכינן לי, אנחנו גם נחזיר אותו. ולזילות הזה בידינא לא חי נעם. או, מתקיף לרב אשי, אם כל הנושא עכשיו זה הזילות של בית הדין, אז מה זה משנה אם בסוף בא יד אחד או באו שני עדים? יהיה אחרי אפילו תרי ותרי נמי? באו שניים. והעידו שהוא בן גרושה והורדנו אותו. פעם שנייה הורדנו אותו. פעם אחת על פי הכל, פעם אחת על פי שני העדים. אז גם אם עכשיו יבואו שני עדים ויעידו שהוא כהן כשר, גם נגיד שכשמה שיש זלזול של בית הדין, לא נחזיר אותו. אלא אמר רבשי, אין כאן ויכוח בזלזול בבית הדין, יש כאן ויכוח בהלכות עדות. האם כשבא עד אחד והעיד שהוא כשר, ואחרי זמן בא עוד עד אחד, האם נצרף אותם לעדות אחת או לא? במצרפין לעדות קומיף לגאו בפלוגתא דה נתנאו אין אלותן מצטרפת עד שיראו שניהם כאחד את הסיפור. למשל, אם אחד אומר, אני ראיתי שהוא אלווה, ואחד אומר, אני ראיתי שהוא מודה שהוא חייב. הם לא מצטרפים. רבי יהושע בן כוחו אמר, אפילו בזה אחר זה, גם מצטרפים. זה ויכוח אחד, זה לא קשור לנושא שלנו. והוויכוח הבא, ואין אלותן מתקיימת בבית דין עד שיעידו שניהם כאחד. רב נתן אומר, שומעים דבריו של זה היום, וכשיבוא חברו למחר, שומעים דבריו. אז בוויכוח הזה בין רבונו לרבי נתן נחלקו רבי אליעזר ורבי שמעון בגמלל במשנה. רבי שמעון בגמלל לא כמו רבי נתן, מקבלים על פי עד אחד והוא מצטרף לעד הקודם. רבי אליעזר לא, הוא סובר עד שאירו שניהם כאחד. עד כאן דף חובו.